תודה. שלום עמוס ארבל. שלום איילה. אמיתי וחברי מהערוץ הראשון, ואנחנו מעניין לעניין באותו עניין, אבל בזווית אחרת, איכות הסביבה. כן, קודם כל יישר כוח לכך שאת מקדישה את התוכנית לשמירת הטבע והסביבה. חשוב ביותר. חשוב לי בצורה בלתי רגילה, לא באופן, כמובן באופן אישי, מזה המעיין שזה המנוע שמפעיל את זה, אבל זה אמור להיות חשוב לכולנו ואכפת לכולנו, ולא רק, זה עניין ברומו של עולם מבחינתי. ואתה עמוס מספר לי כבר המון זמן, על איך למרות כל המצוקה במים, ולמרות כל הבצורת האיומה, אתה מצליח להשקות 40 ליטרי מים דרך פלא. ויותר. כן. תראי איילה, אני כבנו של מהנדס מים, שכבר בשנת, כן, יש חינוך מהבית, שכבר בשנת 50, אבי, מהנדס אברהם ארל, שזכרו לברכה, הבין שפה בשנת 2000 יהיו קרבות על המים. והוא ב-1950 יצא לארצות הברית כדי ללמוד איך להקים מכוני טיהור. חברו הטוב זרחין ירד לאילת כדי לבנות את האוסמוזה ההפוכה שלו, בטעם אם זה קצת היה אחרת, של מים מותפלים. על שניהם הסתכלו כמשוגעים לדבר לענייני מים. אז כך אני גם חונכתי לאורך השנים, לשמור על המים מכל משמר, כבר מ-1950 בהיותי ילד. ולכן מה שאני עושה היום הוא שתי פעולות מאוד חשובות. האחת, בזמן החורף אני אוסף את המים הנקבים מהמרזבים שלנו, ואני מצליח להגיע לעשרות ליטרים של מים בתוך מיכלים גדולים שניצבים בצד החצר ואינם מפריעים לאיש. ובקיץ אני מחבר את המזגנים שלנו, יש לנו 4 מזגנים, כי לכל חדר יום שמזגן נפרד, ואני מייצר במרכאות ובלי בערך כ-40, 50, לעתים גם 60 ליטר מים ביום. תסביר בדיוק, עמוס ארבל, איך אתה עושה את הדבר הזה. קל מאוד. קודם כל זה דורש קצת אולי התעסקות עם משפכים או מיכלים קטנים בהם אני אוסף את המים מהמזגנים או מהמרזבים בחורף, ואחר כך אני כמובן שופך אותם לתוך מיכלים גדולים יותר שהם סגורים ואינם מתאדים. עכשיו המים האלה טובים להשקיה, טובים להשקיית הגינה, טובים לספונג'ה שאנחנו עושים בבית, משום שהמים האלה הם נטולי אבנית, ולכן המרצפות נראות כאילו עשו עליהם ברגע זה פוליש, והמים האלה טובים לרחיצת המכונית שנראית מבהיקה לאחר רחיצה כזו, והמים האלה טובים אפילו לשטיפת שיער, למי שבאמת, למהדרין כפי שאומרים. אני רוצה להזכיר לך איילה שבאירופה אספו את המים האלה, את מי הגשמים, על אף היותה גשומה מאוד, אירופה מאוד גשומה, אספו את מי הגשמים כדי לחפוף את הראש. ואגב, השיער נראה מבריק והוא יוצא מן הכלל. אז בוא, בכל זאת, איך הוראות הפעלה מדויקות. אוקיי, קודם כל לשים כמובן משפכים, אם אפשר משפכים גדולים של לפחות 10 ליטר וגם יותר, ליד צינור המים שהוא הצינור שמוציא, או מעדל למעשה, הוא מוציא את המים מן המזגן, שבדרך כלל המים האלה נשפכים לחינם על הרצפה, אני רואה את זה ליד חנויות, אני רואה את זה בבתי עסק, המים האלה נשפכים בזרמים לא קטנים, אם אתה אוסף אותם, אתה מתפלל לדעת ולראות שאתה בעצם יכול לאסוף עשרות ליטרים כאלה בכל אחד מהמשפכים האלה. בבית איפה הם ממוקמים, הצינורות הללו? כל אחד מן המזגנים הוצאתי צינור שהוא קצת יותר ארוך מן הרגיל, שמגיע עד נקודת כמעט עד לאדמה, ושם עומד המשפך שאוגר את המים, שאותו כמובן אחר כך אני שופך לתוך מיכל גדול יותר. וכנל בחורף. זה הרבה התעסקות, לא? זו הרבה התעסקות. אתה רץ עם דליים, שופך מפה לשם, אנשים היום. כן, אמרתי שיש קצת התעסקות מעבר לרגיל, אלא אם כן, יש לך אפשרות להניח מיכל גדול ליד יציאת המים של המזגן, ואז כמובן המים האלה נאגרים במיכל הגדול, אז אין לך צורך להתרוצץ כל הזמן. אצלי זה משולב, יש לי גם וגם. האמת היא שצריך רק לזכור, באמת להוציא את המשפך בזמן, אחרת אם המים עולים על גדותיהם, אז אחר כך יש נזילה מתוך המזגן, אז מכך צריך להימנע ולהיזהר. בבתים משותפים, לאן הולכים המים האלה? לאן הם הולכים? בדרך כלל בבתים משותפים איילה, הם מכניסים את צינור היציאה של המים מהמזגן ישירות לביוב. או מה שנקרא למרזב הבניין, והמים זורמים להם. בקיצור, המים הולכים לאבדון מיד. הולכים לאבדון ללא שום. במדינה שיש בה כל כך הרבה מים, מדברים על התפלה כבר משנות ה-50, אמרת. נכון, התפלה וטיהור מים, שזה חלק מאוד מאוד חשוב. אנחנו מדינה שהיום מספקת לכל העולם ידע אדיר בהתפלת מים,
ואצלנו עוד מתווכחים על הקמת המכון השני או אולי השלישי, שיספקו מים בעוד 2, 3, 4. אותו דבר לגבי מכון הטיהור. מכון הטיהור של חיפה הוא מן הגדולים במזרח התיכון, ממוקם ליד הצ'קפוסט, ליד בתי הזיקוק, והוא מטהר את המים שמחזירים את אותם מים להשקיה בעמק יזרעאל. לעתים הוא בעודף מים, ואותם עודפים אגב נשפכו לקישון והפכו אותו לקישון נקי יותר, כך שגם אנשי הקומנדו היומי יכולים היום להיכנס בלי, הם לא נכנסים כבר, אבל הם לא נכנסים המון שנים כבר, כן. כן, לתוך הקישון. זאת אומרת, יש לנו אפשרות היום לאסוף מים, לאגור מים, להתפיל מים ולטהר מים, ולהיות מדינה שיהיה בה שפע של מים. כן. משום שאנחנו פשוט בזבזנים אדירים. אני עד היום רואה אנשים שרוחצים את המכונית עם צינור מים. אותי לא תראי עושה דבר כזה, אני יוצא עם חצי דלי, כן. ואני שוטף את האוטו ללא סבון, שאגב הרבה יותר בריא, ואחר כך מנגב אותו עם מה שפעם קראנו בערבית הג'ילדה, אור הצבי. אור הצבי. כן. והאוטו נראה מבהיק כאילו יצא ממכון השטיפה. קצת עבודה, קצת התעמלות, אבל תענוג. הרבה יתרונות. גם נכון. באמת מפעיל את הגוף, וגם חוסך מים, וגם משקה, ועוד מעט כשיתחילו אנשים לקבל את חשבונות המים ואת הכנסות, יבינו שהם חייבים למצוא פתרונות. נכון, אז בהחלט. אז הפתרון שלך זה כן. לא פתרון תיאורטי, זה פתרון שאתה באופן אישי מיישם אותו. נכון. הרבה מאוד שנים. נכון, הלכה למעשה. יפה מאוד, עמוס ארבל, תודה רבה לך. לא דבר, כן ירבו כאלה שיחסכו מים. כל טוב. תודה.